שלום, כאן דוקטור ליכטיק. תשאיר שם שלך, שם של מחלה שלך, ואני אתלפן אליך בשבוע הבא, אולי. את זה הלקוחות שלנו לא ישמעו. אינשור פור שור מציע לכם את וייטל שילד של בלושיל, ביטוח בריאות מקיף בפרמיה הנמוכה ביותר, החל מ-48 דולר לחודש בלבד. אין צורך בסושיאל סקיוריטי נאמבר. תצלו עכשיו ותחסכו מאות דולרים על הביטוח הרפואי שלכם. 818-705-0000. אינשור פור שור. איזו בריאות.